אז בואו נתחיל. אני ממש שמחה לראות אתכם משתפים פעולה איתנו ובאים להתאמן וללמוד ערבית, זה מאוד חשוב במיוחד בתקופה הזו. אז בחצי שעה הקרובה מה אנחנו נעשה? אנחנו הכנו לכם שיחון בערבית שיותר קשור לכל העניין של ספורט, אז אתם יכולים להשתמש בזה בקונטקסט של מרוץ או כל שיחה שקשורה לספורט. אז אם אתם רוצים להגיד משהו, לשאול שאלות, אתם מוזמנים לכתוב לי בצ'אט ואני אנסה לענות ישירות. טוב, אז בואו נתחיל. אנחנו, שוב, אני רוצה להגיד לכם שאנחנו כאן לומדים ערבית מדוברת ולא ספרותית, כמובן שזה הרבה יותר פרקטי וזה נלמד דברים בסיסיים, אבל טוב. אז בואו נתחיל עם העמותה שלנו ושם העמותה שלנו. איך אנחנו אומרים את זה? איך אנחנו אומרים את שם העמותה של רצים ללא גבולות בערבית? אז בואו נפרק את המשפט למילים. קודם כל המילה רצים. איך אומרים את רצים בערבית? כמובן בשקפים הבאים אנחנו נדבר יותר על השורש של רצים, מאיפה הוא הגיע וגם הדוגמאות. המשמעות של רצים בערבית זה נרקוד. תנסו כאילו להגיד את זה בקול רם, כי זה הרבה יותר טוב כאשר שומעים את עצמכם אומרים את המשפט בערבית. אז רצים ללא גבולות זה נרקוד בלה חודוד. אני כתבתי לכם את זה גם באותיות עברית כדי לקרוא את זה, אז שוב, רצים ללא גבולות זה נרקוד בלה חודוד. טוב. אנחנו רואים לומר את זה בקול רם או ש... בגלל שיש לנו רק חצי שעה, אז כל אחד לבד בבית ינסה לחזור על זה, אני גם חוזרת על זה כמה פעמים, אז תנסו להגיד את זה בבית ולהשוות אולי איך זה יוצא, כי אין לנו את הזמן לעשות סיבוב, בסדר? טוב, אז אוקיי, אז מתחילים במילה הכי בסיסית והכי קשורה לעמותה שלנו, והיא המילה רץ. אני גם שיתפתי אתכם בתמונה שהייתה לנו באחד האימונים שהיו לנו בנתניה על חוף הים. אז טוב, רץ, זאת השורש כמובן של רצים, אומרים את זה בערבית רקדה. שוב תנסו להגיד את זה בקול, ואני תכף אראה לכם יותר דוגמאות. אז רץ זה רקדה. אז בואו עכשיו נלמד איך משתמשים במילה רץ בגופים השונים. אז בהתחלה אם אני רוצה להגיד שאני רץ או אני רצה, כאילו השפה הערבית המדוברת היא קצת צלחנית בעניין הזה. זה לא משנה אם אני זכר או נקבה, אני אומרת בערבית אנה ברקוד. אני זה אנה, ורץ או רצה זה ברקוד. אתם יכולים להשתמש בזה לנקבה וגם לזכר. טוב, אז שוב תנסו להגיד את זה בקול, אנה ברקוד. אוקיי, טוב, אז בואו ניקח דוגמה טיפה יותר מסובכת. אם אני רוצה להכניס בועל, בואו נגיד, אני אוהב לרוץ כל יום. איך אני אומרת את זה? אנה בחב, המילה בחב, אנחנו נחזור עליה כמה פעמים, אז כמו שאמרנו, אנה ברקוד, גם אומרים אנה בחב. אז אומרים אנה בחב ארקוד, אני אוהב לרוץ או אוהבת לרוץ כל יום. זה בדיוק כמו בעברית, כל יום זה כל יום בערבית. אז שוב תנסו להגיד את המשפט כמשפט שלם, אנה בחב ארקוד כל יום. אני אוהב לרוץ כל יום. אנה בחב. טוב, מה אם אנחנו רוצים להגיד אתה רץ, איך אומרים את זה? אומרים אינתי בתורקוד. אינתי בתורקוד, ואם אנחנו מדברים עם נקבה אז אומרים אינתי תורקדי. שוב, השפה הערבית היא קצת סלחנית בעניין הזה
אתה ואת, אנחנו משתמשים במילה אחת לזכר ולנקבה, אומרים אינטי. כמובן שזה, אם אנחנו הולכים למקום אחר, אולי בעולם, אצל דוברי ערבית שונים, הם כן מפרידים ביניהם, אבל כאן בארץ, כאילו אנשים אומרים אתה ואת אינטי, לזכר ולנקבה. אז מה ההבדל בעצם? איך אנחנו יודעים שאנחנו מדברים עם זכר או נקבה? זה בפועל עצמו. מה אנחנו עושים? אם אנחנו מדברים עם זכר, אנחנו אומרים אינטי בתורקוד, עם שווה בסוף, כאילו אומרים, עם שווה בסוף, סליחה, עם שווה בסוף אומרים אינטי בתורקוד. אם אנחנו מדברים עם נקבה, אנחנו אומרים אינטי תורקדי. הנה אני רשמתי את זה עם יוד, אינטי תורקדי, וזה ההבדל בין הזכר והנקבה כאשר אנחנו מדברים עם אתה או את. טוב, אז בואו ניקח עוד דוגמה. אם אנחנו רוצים להגיד אתה אוהב לרוץ 5 קילומטר פעם בשבוע, אז איך אנחנו אומרים את זה? שוב, אתה אוהב, כמו שאמרנו קודם, אינטי בתחב. כמו שאמרנו, אינטי בתורקוד, אינטי בתחב. אז אומרים, אינטי בתחב תורקוד. ככה חיברנו את המשפט. אינטי בתחב תורקוד. לגבי המספרים מאוד דומים בערבית ובעברית. אם אנחנו אומרים 5, זה בדיוק 5 בערבית. אם אומרים 7, אז זה 7 בערבית. 10, 10, 4, 4. אז זה מאוד דומה. גם בערבית יש מספרים שהם לזכר ומספרים שהם לנקבה. אז כאן אומרים, אינטי בתחב תורקוד 5 קילומטר, אז מרה באלאסבוע. מרה זה פעם, אסבוע, תסתכלו על איך אני כתבתי את זה בעברית, בשורה השלישית, זה בדיוק כמו הכתיב של הערבית. אסבוע זה שבוע, פשוט רק המבטא משתנה קצת. אז בואו נחבר את המשפט ביחד ונגיד אותו בקול. אינטי בתחב תורקוד 5 קילומטר מרה באלאסבוע. כולכם איתי? אתם אומרים את זה בקול? אני לא רואה את הצ'אט. מעולה, סבבה. אוקיי, מה אם אנחנו מדברים על קבוצה? אז אנחנו אומרים, איחנה מנורקוד. זה מאוד שווה לי, כמו שאמרנו, רצים ללא גבולות, זה נרקוד בלה חודוד, וזה המילה השנייה של נורקוד. אז אנחנו רצים, זה איחנה מנורקוד. מה אם אתם רצים, זה אינטו בתורקודו. אז תנסו להגיד את זה, אנחנו רצים, זה איחנה מנורקוד, אתם רצים, זה אינטו תורקודו. ניקח דוגמה, אוקיי, אנחנו אוהבים לרוץ 10 קילומטר פעם בחודש. אז איך אומרים את זה? איחנה מנחב. שוב, כמו שאמרנו קודם, איחנה מנורקוד, אומרים איחנה מנחב. שוב, אנחנו חזרנו כמה פעמים על המילה אוהב, זה בחב. אז איחנה מנחב, נורקוד, כמו רצים ללא גבולות, איחנה מנחב נורקוד, 10, זה 10, קילומטר, פעם זה מרה. ראינו את זה גם בדוגמה קודמת. פעם זה מרה וחודש זה שהר. ואם אנחנו רוצים להגיד שנה, איך אומרים את זה בערבית? זה בדיוק סנה. זה מאוד דומה לעברית. בסדר? טוב. אז נמשיך למילה הבאה, והיא חימום. כמובן שאנחנו צריכים לעשות חימום לפני שאנחנו עושים ספורט, אז המילה חימום והמילה תחמיה בערבית יש להם את אותו שורש בדיוק. אז חימום, השורש שלה זה חם, ואותו דבר בערבית, תחמיה, השורש שלה זה חם. אז בדיוק יש לנו את אותה מילה.
טוב, כמובן שכל שפה משחקת בה בצורה אחרת, אבל בסוף השורש זה אותו דבר בדיוק. ניקח דוגמה. אם אני רוצה להגיד אני עושה או אני עושה, שוב זה לא משנה בערבית, אני עושה חימום במשך כמה דקות לפני הריצה. אז איך אומרים את זה בערבית? אנה זה אני, בעמל זה גם, יש לזה שורש משותף עם השפה העברית, אז חימום כמו שאמרנו זה תחמיה. אקמן זו מילה שוב אנחנו משתמשים בה בערבית מדוברת, אבל בעצם בערבית ספרותית מה אנחנו אומרים? אומרים קם זה בדיוק כמו כמה, אבל עשינו את השינויים האלו כדי שיהיה הרבה יותר קל למבטא. אז תחמיה אכם מן דקיקה אתם יכולים לנחש שזה דקה, אז דקיקה זה דקה, לפני ריצה קבל זה לפני, ריצה זה רקד, כבר ראינו את המילה רקדה, אז ריצה היא רקד. אז שוב תיקחו 2 שניות להגיד את זה בקול עם המשפט השלם. أنا بعمل تحمية أكم من دقيقة قبل الركض. טוב, אמרתם את זה? סבבה. אנה, הקמן זה במשך כאילו? מה זה? זה מילה אחת? הקמן? כן, אני אגיד לך מה, זה שוב, הנון הזה, זה לא באמת, זה לא נמצא בשפה הספרותית, אבל הוספנו את זה, כי זה הרבה יותר קל לחבר מילים, לחבר דקיקה עם קם, זה קצת קשה להפתות את זה. אז שמים את הנון הזה, כי זה הרבה יותר קל להגיד את זה. אכם מן דקיקה במקום אכם דקיקה. זה נשמע אפילו יותר קל. תנסי להגיד את 2 המשפטים ואת תרגיש שזה יותר קל להגיד אכם מן דקיקה. אז זה מקור השינויים שקרו. טוב, אז ממשיכים. המילה הבאה היא אימון. מה זה אימון? אימון זה תדריב. שוב, תנסו להגיד את זה. אימון זה תדריב. תדריב. אוקיי, בואו ניקח דוגמה. דוגמה טיפה יותר ארוכה, אבל בואו נפרק אותה ונעשה אותה ביחד. אם אני רוצה להגיד שקבוצת רצים ללא גבולות נפגשת לאימון משותף כל שבוע. אז איך אנחנו אומרים את זה בערבית? קבוצה זה תנועה. אז תגידו את זה, חלקכם כבר לא נמצאים במיוט, אז תגידו מג'מועת נרקוד בלה חודוד. כבר למדנו את המילה נרקוד. מג'מועת נרקוד בלה חודוד. בדיוק. אוקיי, אז זה החלק הראשון. מג'מועת נרקוד בלה חודוד זה קבוצת רצים ללא גבולות. אוקיי, אז את החלק השני, נפגשת לאימון משותף כל שבוע. נפגשת, אנחנו אומרים פתלתקי. פתלתקי, תגידו את זה. פתלתקי. בדיוק. כמובן שאתם יכולים להגיד יכולים להגיד את המילה פתלתקי על אם אתם פוגשים את החברים שלכם, אתם פוגשים, לא יודעת, את ההורים, את המשפחה, נלתקי. טוב, אז לאימון, כמו שלמדנו קודם, זאת אומרת, לתדריב. אז קבוצת רצים ללא גבולות נפגשת לאימון משותף. משותף זה פשוט מושתרק. תגידו את זה, זו מילה חדשה, לא כל כך דומה למילה בעברית, אבל תגידו את זה, מושתרק זה משותף. יפה. מושתרק. יפה.
משתרק. בדיוק. אז החלק האחרון כבר עברנו על מה זה כל שבוע, וזה כל אוסבוע. כמו שאמרתי קודם, זה מאוד דומה לערבית, לעברית, אז תגידו את זה אוסבוע. תנסו להגיד את זה. אוסבוע. אוסבוע. כן, יופי. תשימו קצת יותר דגש על העין, על אות העין בסוף. אז זה אוסבוע. אוסבוע. أسبوع. כן, טוב. אז ביחד, مجموعة نركض بلا حدود بتلتقي لتدريب مشترك كل أسبوع. מישהו רוצה לנסות להגיד את זה ביחד? כן. מעיין, שרון? כן. مجموعة نركض بلا حدود بتلتقي لتدريب مشترك مرة كل أسبوع. יופי, יופי. יפה, יפה מאוד. זה משפט ארוך, אז כל הכבוד. בואו נעבור למילה הבאה שלנו. אז המילה הבאה היא ספורט. כמובן שאתם יכולים להשתמש במילה ספורט אם אתם מדברים עם מישהו בערבית, אבל המילה בערבית של ספורט, המתאימה לספורט, היא ריאדה. ריאדה, מילה קלה, לא? תנסו להפעיל את זה, להגיד את זה. ריאדה. ריאדה. כן, בדיוק. טוב, אז אחלה. בואו ניקח דוגמה. איך אני אומרת, למשל, אם אני רוצה לשאול מישהו איזה ספורט אתה אוהב, אז מה אנחנו אומרים בערבית? איזה זה איי, זה פשוט איי. ריאדה. כן, איי ריאדה, ואתה אוהב, כבר עברנו על זה, אז אתה אוהב זה בתחב, אבל כאן אנחנו לא באמת צריכים להגיד את המילה אתה, כי יש משהו בערבית שאנחנו יכולים להסתיר את זה, אז אנחנו מסתירים את הגוף, כי זה כאילו מובן מאליו, אנחנו יכולים להבין שאנחנו מדברים עם זכר, אז כי משתמשים במילה אחרת אם אנחנו מדברים עם נקבה, משתמשים עם הם, עם אנחנו, עם אתם, אז כמובן שאי אפשר להגיד אתה, אז אנחנו מוותרים על המילה אתה, אומרים פשוט בתחב, בוא נגיד את זה ביחד, איי ריאדה בתחב. أي رياضة. בדיוק, כולכם אמרתם את זה בצורה מצוינת, אז אוקיי, אז אם מישהו שאל אתכם את השאלה הזו, אז איך אתם עונים? מה אתם אומרים? אתם פשוט אומרים, אנא בחב, כמו שלימדנו קודם, איך אני אומרת אנא בחב? שוב, זה לא קשור בזכר או נקבה, אני משתמשת במילה בחב לזכר או נקבה. אז אתם, הנה, יש לכם מבחר של פעילויות, אתם יכולים להגיד אנא בחב, ריצה, זה למדנו כבר, זה רקד. כן, כדורסל, כדור לבד, המשמעות שלה בערבית זה קורה, אז כדור זה קורה, סל זה סל או סלי, זה אותו דבר, אתם יכולים להגיד קורת סל. אתם יכולים להגיד את זה? קורת הסל, אנא בחב קורת הסל. أنا بحب كرة السلة. נחמד. אז מה זה האל הזה? האל הזה זה פשוט הידוע. כאשר אתם רואים בתחילת המילה א' ולמד, זה פשוט הידוע. זה משמש בדיוק כמו הידוע. אז סל לבד זה סלה בערבית. טוב, אז שוב, אם אנחנו רוצים להגיד קורת אל-קדם, זה כדור רגל, אבל בעצם אנשים יותר בערבית, כאילו, אנשים ביום יום לא אומרים כדור רגל, לא אומרים קורת אל-קדם, אומרים פשוט פוטבול. אז, אבל רק כדי שתדעו, פשוט רגל זה קדם, זה רגל. אוקיי, שחייה. מה זה שחייה? זה סיבחה. אז תנסו להגיד את זה, אנא בחב בסיבחה.
أنا بحب السباحة. בדיוק. בדיוק. أنا بحب السباحة. יפה. אוקיי, אז בואו נעבור למילה הבאה. אז המילה הבאה היא מרוץ. איך אומרים את זה? אז המילה מרוץ בעברית, השורש שלה זה רץ, זה אותו דבר. אבל למה בערבית? בערבית למשל יש לנו סיבק, אין לנו משהו שיצא מהשורש רקדה. אז למה זה קורה? כי פשוט בשפה הערבית יש מילים שיותר מדייקות. אז סיבק, המילה סיבק שבאה משורש אחר, המשמעות שלה זה ריצה תחרותית, אז זה טיפה יותר מדויק, זה טיפה יותר ספציפי. אז כן, אם יש שאלה אז תגידו, תדברו. אז מרוץ זה סיבק, בואו ניקח דוגמה. אם אני רוצה להגיד שאני משתתף, אתם... مشترك. כן. أنا مشترك بالسباق. כן. ותמשיך את החלק האחרון. نركض بلا حدود. סליחה, כאן יש בעיה תחתית, זה בילה. נרקוד בילה חודוד. אז אם אני... אז אני משתתף במרוץ של רצים ללא גבולות, זה אותו דבר כמו אנה משתרק. אמרת את זה כמעט נכון, אבל אנה משתרק בסיבק, זו המילה שעכשיו למדנו, נרקוד בלה חודוד. נרקוד בלה חודוד, זאת מילה שכבר ראינו אותה בתחילת שיעור. בסדר? מישהו אחר שרוצה להגיד את זה בקול? איציק, מעיין, נטע. أنا לבת אומרים أنا مشتركة או مشترك. לנקבה אנחנו אומרים أنا משתרקה. עם הבטח בסוף זה לנקבה. אם אתה זכר אז אתה אומר أنا משתרק עם תשובה בסוף. בסדר? أنا משתרק, בדיוק. أنا مشترك بالسباق نركض بلا. בדיוק, אחלה, מצוין, אחלה. איציק, רוצה לנסות עכשיו? שוב. עכשיו. أنا مشترك بالسباق نركض بلا حدود. יופי, כל הכבוד לכם. אוקיי, בואו נעבור לשאלה. אם אתם רוצים לשאול מישהו, איפה היה המרוץ האחרון שהשתתפת בו? מה אומרים? איפה זה when. אז when, כאן זה היה, אחר זה האחרון. שימו לב שכאן קצת שינינו את הסדר, שמנו אחר לפני סיבק, אז אחר זה אחרון, וסיבק זה כמובן מרוץ. השתרקת, כבר ראינו את המילה משתרק, יש לנו אותו שורש, מילה מאותו שורש, כמובן משחקים בה קצת. השתרקת זה בועל שהוא وين كان آخر سباق اشتركت فيه؟ מעולה, אחלה. השתרקת פי זה השתתפת בו. אז מישהו אחר רוצה לנסות? כל הכבוד. אני רק רוצה להגיד שהמילה when יש נטייה לישראלים בגלל אנגלית להתבלבל ולחשוב שזה מתי, כאילו when. אני לפחות יודעת, לקח לי המון זמן להכניס לראש ש-when זה איפה. אז תמיד אם אתם חושבים על אנגלית זה לא כמו אנגלית. בכלל לא, זה יכול לעבוד בעברית וערבית, כי יש הרבה מילים שהן דומות, אבל באנגלית וערבית זה לא עובד, בכלל לא עובד.
וגם אחר סיפק, שזה מוזר שכאילו אחר זה קודם, גם בעברית יש דרך להגיד אחרון המרוצים, כאילו זה מין צירוף סמיכות כזה, אז... נכון, אבל זה פחות משתמשים בזה, לא? נכון, נכון. אבל פשוט כאילו יש בזה היגיון. נכון. אז כן, זה דווקא משהו שכאילו, באמת זה משהו שיכול לעזור לכם קצת להבין ערבית, זה לחזור לשורש המילים, ואתם באמת יכולים לראות שיש מלא שורשים שהם כל כך דומים, ואתם יכולים לשחק עם זה ולהבין בגדול על מה מדובר. טוב, אז איך אתם עונים על שאלה כזו? אתם פשוט אומרים, שוב, אם אתם רוצים להגיד, הייתי במרוץ האחרון בירושלים, תל אביב, חיפה, אז אומרים, באחר סיבק, שוב, אחר הגיע לפני סיבק, באחר סיבק, קונט, זה הייתי. אז איפה הייתם? בלקודס. אל-קודס זה פשוט ירושלים. תל אביב, אז אין באמת מילה בערבית לתל אביב, אז אומרים תל אביב. במקום מעבב אומרים תל אביב, שמים את הדגש. וחיפה זה פשוט חיפה. אז תנסו להגיד את זה, קודס. קודס. וחיפה. חיפה. כן. למה לא אומרים למה לא משתמשים בה"א הידיעה בעיל? איפה, כאילו בלקוץ? לא, המרוץ האחרון. המרוץ, אני אגיד לך למה. כי אנחנו הוספנו, בדיוק, כי הוספנו את אחר. כאשר אנחנו מוסיפים עם ההוספה, אי אפשר לשים את הידוע. כי יש לזה משמעות אחרת. אחר אל-סיבק, אז כאילו, זה נשמע, כאילו, המשמעות של זה, אחר אל-סיבק, זה כאילו הקטע האחרון של המרוץ. אז זה הפך להיות משהו אחר, הידוע. בסדר? מיוחד בגלל שאנחנו שמנו את אחר. אם אין אחר, אז כן, זה מותאם מעברית לערבית, אנחנו שמים את הידוע. אבל בגלל הסדר השונה, אז גם היו כמה שינויים במילה עצמה. בסדר? עוד שאלות? יש שאלה? אז טוב, בואו נמשיך. אוקיי, זהו להיום. שוב, בגלל שיש לנו רק חצי שעה, אז קצת